One. Welcome to Speedy One. In the name of the captain, Speedy Two. The Speedy Two, מה אמרתם Speedy One? The captain is welcoming you, everybody. Yeah. Roberto Dante, the captain, is welcoming you. ברוכים הבאים. אחורה, מה אחורנו? תסתכלו מהר. זאת ריבה דל גרדה. ואם תסתכלו לצד השני של האגם, מצד שמאל שלכם, תראו את העיירה טורבולה, קצת יותר רחוק. סיפרתי לכם שטורבולה היא מרכז שייט בינלאומי. בעיקר בשעות האלה, בשתיים, שלוש, מתחיל פה מה שנקרא משטר רוחות. ולכן כל המפרסיות למיניהן יוצאות 420, 220, גלשני אוויר, עפיפונים, כאלה שמשתמשים בעפיפונים בשביל לעשות סקי, יוצאים החוצה. אני לא רואה אותם היום משום מה, אולי נראה אותם טיפה יותר למטה, או שפשוט הרוח עוד לא מספיק חזקה. ואנחנו יורדים דרומה באגם גרדה. זוכרים? 52 קילומטרים. אבל אנחנו לא ניסע כל כך הרבה, אנחנו ניסע לעיר הראשונה שתהיה מצד ימין שלנו, ששמה לימונה סול גרדה. לימונה על אגם גרדה, להבדיל מעיירים אחרות שנקראות לימונה, כמו לימונה פיימונטה, שזה לימונה בעיר באזור שנקרא פיימונטה. לימונה קיבלה את השם שלה לימונה כי הם היו יצרני לימונים, וסביב העיר אתם תראו טרסות של לימונים שקיימות כבר 500 שנה. ואנחנו נמצאים כרגע בנקודה הכי צרה באגם. הרוחב פה של האגם הוא 1,800 מטרים או קילומטר 800, איך שאתם רוצים. עכשיו תסתכלו ימינה, אתם תראו את הכביש מצד ימין, אותו כביש שמוסוליני עשה לעצמו בשביל להגיע למדינה שלו, סלו. רובו במנהרות, זה החלונות שאתם רואים, זה חלונות למנהרה. ואחרי המנהרה פתאום יש כביש, אחרי זה שוב מנהרה. לכל האורך ישנה המנהרה הזאת. לפני כמה זמן הכביש מצד ימין קצת אחורה שקע ובנו אותו וסללו אותו מחדש. גם בצד השני יש כביש, מה שנקרא לונגו לגו, לאורך האגם. ואם לא היינו נוסעים באונייה, היינו צריכים לנסוע באוטובוס מריבה לטורבולה, ומטורבולה מלצ'יזנה, רק שהיום זה בלגן כי יש שם פקקים, וזה לוקח הרבה זמן. יש לנו מזל שירד גשם הבוקר, כי זה גם מנקה קצת יותר את השמיים ואת העננים, וכל המראה הרבה יותר יפה, מה שביום שיש בו אובך ולא רואים כמעט כלום. אז זכינו. אנחנו נהיה בלימונה, אנחנו נגיע ללימונה ב2:30 בערך, ונהיה שם עד 3:20. 3:20, תזכרו את השעה הזאת. מה עושים בלימונה? אנחנו עוצרים במזח, יורדים מהמזח, הולכים כמה מטרים ומגיעים לכביש שפונה ימינה ושמאלה. אתם יכולים להחליט לאן אתם רוצים, או ימינה או שמאלה, או גם זה וגם זה. לטייל בלימונה בסמטאות, לצלם, עיירה מקסימה, לצלם, לקנות, ליהנות, אפילו לשבת ולשתות קפה, קפה טוב. ונחזור לאונייה ב3:20. שירותים יש בבתי הקפה שם, יש שם גם שירותים ציבוריים, רק אני לא רוצה לספח אתכם איך להגיע לשם. חוץ מזה אין בתשלום, אז כבר יותר כדאי לשתות קפה ולהשתין בחינם. זה פטנט ישראלי.